אוקיי. אני באקסל. אמרנו שאם יש לנו 3 ו-4 ואני רוצה תשובה, אז אני מקלידה שווה A1 ועוד A2. נכון? נכון? אותו דבר. אם יש לי יותר, אני מראה. אם יש לי יותר, אני מסמנת את כל ה-700 נתונים שלי, ובלשונית קובץ יש לי כאן כפתור של סיגמה סכום אוטומטי. בסדר? אם אני אשנה עכשיו את הנתונים ל-1-1-1, מה אני אקבל? אוטומטית. ואם אני אשנה עכשיו למאיות, אז גם זה ישתנה בהתאם. למה? כי הסכום שלי, הפונקציה שלי, היא סכום של C1 עד C6. משנה לי מה יהיה ב-C1 עד C6? כלום. נכון, עד. את התחום. את התחום של C1 עד C6. את כל התחום. כן, בנקודותיים. עכשיו, זה לגבי סכום. גלי רוצה לדעת ממוצע. נגיד, והילדים קיבלו מבחנים במתמטיקה ממוצע. 60, 70, 80 ו-90. מה הממוצע? זה ועוד זה ועוד זה ועוד זה לחלק ל-4. נכון? ככה מחשבים ממוצע. באקסל זה יותר פשוט. אני מסמנת את הנתונים שלי, וזה לא משנה אם זה 4 או 700. ואתם רואים שליד סכום אוטומטי יש לי רשימה נפתחת? אז יש לי כאן אפשרות לבחור ממוצע. והממוצע הוא 75. אני רוצה לבדוק את עצמי, ואני מקלידה 5, 5, 5, 5, מה הממוצע? יש? בודקת את עצמי, 90, 90, 90, 90, מה הממוצע? 90. בסדר, כך אני בודקת את עצמי סתם, כדי להיות רגועה, אקסל היא תוכנה מאוד אמינה, אבל יכול להיות שהקלדתי פסיק אחד לא במקום, ומשהו משתבש. אז אני כן בודקת. מייקרוסופט. מה השאלה? אני רוצה לדעת כמה תלמידים שילמו לטיול. אז יש לי כאן שמות. גלי לא שילמה. בסדר? שימשון שילם, הטיול עולה 175 שקלים. בסדר? יונית לא שילמה. יש? אני מסמנת את הנתונים. אני מסמנת את הנתונים, ואני רוצה עכשיו לבקש כמה מספרים יש לי כאן. זאת אומרת, מתוך זה אני רוצה לדעת מי שילם. אם אני אכניס גם לכאן שהם שילמו, זה יתעדכן בהתאם. נגיד, רגע, שימשון בסוף לא נתן לי כסף. אני יכולה מתוך רשימה לקחת ולסמן ולדעת מי שילם, מי קיבל ציון, מי עשה מבחן, מי הגיע, נוכחות, כן או לא. האם סימנתי אחד הגיע, או שלא סימנתי ולא הגיע, ואז אני יכולה לדעת כמה נוכחים היו לי בכיתה, בטח. כשאני מכינה טבלה בוורד ורושמת ומסמנת שבתכלס? קליק אחד. אקסל. ואם את רושמת אפס? אפס זה מספר. כן, אפס זה מספר. את צריכה שיהיה בלנק, ריק. בסדר? עכשיו כאן אני יכולה לסמן מי שילם, מי הביא, מי עלה לאוטובוס. בוא נעשה שנייה דף נוכחות, תראה איך זה עובד. אוקיי? דף נוכחות. אני כותבת כאן את שמות התלמידים. בסדר? כן, בקליקר, כמו בוורד. כן, אבל גם בוורד ידעתי, זה גדול. אותו דבר, להגדיל ולהקטין בהתאמה. אין ויאנג תמיד אחד ליד השני. אוקיי. בסדר? בהתאמה. שני קליקים יגדלה בהתאמה. שני קליקים. עכשיו אני מתחילה להקליט תאריך. ראשון לראשון 20. בסדר? שני לראשון 20. שלישי לראשון 20. רגע. כמו שגררתי לאורך, אני יכולה לגרור גם לרוחב. למה קיבלתי כאלו? אין מקום. מסמנת שני קליקים. אתאים את עצמו לכתב.
בין השמות, בין השמות של העמודות. עכשיו נגיד שמות הילדים, א', ב', תסלחי לי. בסדר? ועכשיו אני רוצה לדעת כמה תלמידים הגיעו. בסדר? אז אם אני מסמנת כאן אחד וכאן אחד וכאן אחד, כאן אחד וכאן אחד, בסדר? וכאן אחד, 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 אחד. זה חייב להיות מספרי? כן, אני צריכה ערך. אחד הגיע, אפס לא הגיע. אחד הגיע, ערך לא הגיע, אפשר במשהו אחר. כאן אני רוצה לדעת כמה תלמידים הגיעו, גוררת, ומבקשת מה? ספירת מספרים. לכאן הגיעו ארבעה. בסדר? אם אני רוצה להבאים בתור, מה לעשות? אני רוצה לדעת מה קרה בשני ובשלישי לינואר. את מסמנת. מסמנת ועוד פעם. אז לא, באקסל אני יכולה לגרור גם לרוחב, נכון? כמה תלמידים, ומהצ'ופצ'יק בצד, כמו בסדרות, אני גוררת גם שמאלה. אני לא גוררת רק לאורך, אני יכולה לגרור גם לרוחב. מה? לא שמעתי? אני לגמרי מאוהבת בה, אני חושבת שהיא גאונית ויכולים לעשות פה עוד כל כך כל כך הרבה דברים, אבל הפשטות באמת כשמבינים אותה אז כל כך פשוט לעבוד איתה. כן, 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 זו שפה. נכון, נכון, נכון. אבל אם במקום בוורד לעבוד קשה, לעבוד באקסל, אז לגמרי. יש? את מתרככת? אוקיי, רגע, לא סיימתי, לא סיימתי. מה זאת אומרת? בבקשה. איך? בטח. טוב, מההתחלה. חבר'ה, שנייה, גלי רוצה לבנות דף נוכחות. גלי, אבל תהי איתי. את לא איתי. אז תכף תעשי, אבל קודם תביני מה לעשות. את רוצה דף נוכחות לקורס מחשבים. בסדר? צר עולמי. אני עומדת בין לבין ומגדילה, יונית, מגדילה כאן. אחר כך. לא, אני אראה שיטה אחרת. שם התלמיד, בסדר? יש? שם התלמיד, אני כותבת א', ב', ג', ד', בסדר? מתחילה עם תאריכים. באיזה תאריך הקורס? ראשון לראשון, 20, שני לראשון, 20, שלישי לראשון, 20, יש לי? עכשיו, רגע, אם אני רוצה משהו אחר, שנייה. זה גם קשור, זה פעם בשבוע. מעולה. אז אני רוצה שזה יקפוץ שבוע. ראשון? ראשון, שביעי, 14. אל תרגיזי אותי, אל תרגיזי אותי. זה עושה כל סדרה שאת רוצה. הוא מבין אותך, הוא לא רק מבין אותך, הוא לא רק מבין אותך, הוא גם עושה מה שאת מבקשת. אז אין יותר מזה. 1, 7, 14? תיזהרו ממני. 1, 7, 14, ואני גוררת. מסמנת כי זה קטנצ'יק, מסמנת ושני קליקים, וזה לא המשיך אותי. לא עשיתי טוב. ראשון זה לא 7, זה 6, נכון? לא. כן. אז ראשון 7 ו-14? שמיני, שמיני. ראשון, שמיני. שמיני? כן. ו-15. למה? ו-15 מסמנת וגוררת. קטנצ'יק, אני מגדילה, והנה הוא המשיך אותי כל שבוע. לא, שנייה. כאן בפנים אני מסמנת, כאן בפנים אני מסמנת, באחד ובלנק, מי יגיע? כדי לבדוק, סך הכל, אם אני רוצה כמה סך הכל תלמידים היו לי בכיתה, כמה סופרת מספרים. בסדר, הגיעו היום רק 3. ב' לא הגיע. בסדר? יאללה. אפשר עכשיו. תודה רבה.